בין השנים 1921-1940. אני רק אתן לך את המיקרופון עד שזה יעלה. תודה יונה. עד שזה יעלה אני רק אבקש מה... מתנדבים שיעזרו לפנות הבמה. אם יורשה לי בנושא הקודם, המדינה כמו איסלנד הפסיקה להנפיק בונים. וזה למעשה העתיד של כל, וזאת מדינה של אוכלוסין של 330,000, כן? וזה מעצמה בולעית, כל הקלאסיקה של איסלנד זה משהו מאוד נחשב. אבל הם לא יפסיקו להשתמש בבולים. בסדר. איסלנד צריכה להוציא בולים, אתה יודע? צהריים טובים לכולם. שמי יהושע אלישיב, ואני אתן קצת פרטים על עצמי ואחרי זה נתחיל בהרצאה עצמה. אז שמי יהושע אלישיב, אני גר בחיפה. נולדתי בריגה, בירת לטביה, אז חלק מברית המועצות. אני אוסף בולים מגיל ילדות, ובשנים האחרונות, בכמה עשרות השנים האחרונות, אני החלטתי להתמקצע ולהתמקד בארצות בלטיות, לטביה, ליטא ואסטוניה, כאשר הדגש הוא על לטביה, מסיבה מובנת. ולטביה זו מדינה יחסית קטנה באירופה, בחלק הצפון מזרחי של אירופה. היא גדולה מישראל בערך פי שלוש, קצת יותר מפי שלוש, ובמרשם האוכלוסין של 1935 מופיע שהתגוררו בה 1,954,000 תושבים, מתוכם כ-94,000 יהודים. אלה הדברים הכלליים. אני אעזור לך. אתה תעבר? אבל יש גם סמן. תודה על הרצון הטוב. כן. אז אנחנו עוברים, קצת רואים טוב או ש... כן? זו למעשה המעטפה שפותחת את האוסף שלי של תולדות דור אוויר של לטביה. מה מיוחד בה? אולי בכל זאת כדאי לכבות את התאורה, לפחות חלקית. הבנתי. עכשיו, שירות הטיסות מלטביה למעשה התחיל עקב מאורע מסוים, והמאורע הזה הייתה תערוכה תעשייתית ומסחרית גדולה שהייתה אמורה להיפתח בריגה ב-31 ליולי 1921. והממשלה הלטבית לתאריך הזה תיאמה פתיחת שירות תעופה מריגה לברלין דרך קניגסברג ודנציג. ופה אני מראה לכם את המעטפה הזאת שהיא מבוילת נכון. עשרה אז היה, המטבע היה רובלים, 10 רובלים עבור מכתב, עוד 10 רובלים עבור רישום, והבול המשולש העליון הכחול, 20 רובל, זה משלם את שירות דואר אוויר. עכשיו, שני הבולים המשולשים האלה, זה למעשה בולי דואר אוויר האיקוניים של לטביה, כי במהלך השנים הודפסו עוד 2 סדרות. עם אותו עיצוב, אותו ציור, וכולם עם קודקוד כלפי מטה. זה דבר שאופייני למעשה רק ללטביה, כי הם
במהלך השנים, לפני מלחמת העולם השנייה, הדפיסו מספר סדרות של משולשים, כולם עם קודקוד כלפי מטה. יש סיבה? לא, אין סיבה, הם כנראה רצו להיבדל מאחרים, כי למשל גם ליטא וגם אסטוניה יש להם בולים משולשים, אבל כולם עם קודקוד כלפי מעלה. יכול להיות שיש סיבה, קצת חקרתי את זה, ב-1916 אוסטרים הנפיקו שני בולים עם תמונה של מרקור, והבולים האלה היו עם קודקוד כלפי מטה, וכנראה מישהו חמד את הצורה הזאת. עכשיו כאן זה גם עטפה שנשלחה ב-1921, ב-23 לספטמבר. קשה להגיד, יכול להיות שהיא פילטלית, אבל יש פה משהו שהופך אותה בכל זאת לסמי מסחרית. היא נשלחה מריגה לסיפון אוניית קיטור, סטימשיפ טורייב, למישהו אדון פלדמן, וייתכן שהכינה איזה שהם מסמכים, זה גם יכול להיות, כי הכתובת הייתה אחרת. זאת אומרת, הבן אדם הזה, הוא היה במפורש על סיפון האונייה. כמו שקורה לעתים קרובות במקרים כאלה, המעטפה הגיעה לממל באיחור, נניח של יום, והאונייה כבר עזבה את הנמל. ועל כן הוחלט להחזיר אותה בחזרה לריגה, והפעם החזרה היא לחברת ספנות, גברודר זייברג ריידריין, וזאת חברת ספנות מאוד ידועה, לא יודע אם היא הייתה ידועה באירופה, בלטביה, כן? אין טוב עדיין מכתב? סליחה? אין טוב וצולח? מיד אני אסביר, כן, זו שאלה טובה. עכשיו, מה עשו בנאמר? הם החליטו שהם הופכים את המעטפה הזאת לרשומה, הדביקו תווית רישום של מימל ומילאו את זה בבולים של מימל. עכשיו, בולים של מימל זה סיפור בפני עצמו, כי הבסיס של הבולים האלה הוא צרפתי, כי מימל אז הייתה תחת מנדט צרפתי עד ינואר 23. עכשיו, מה שאתה שואל, יואל, אז לזה יש תשובה חלקית פה למטה. פה כתוב בלטבית, סיימתל ליפויה ארוסקלשן אספזים. מה זה אומר? זה אומר שבאנגלית זה נקרא רך אופנים. מישהו לקח עם האצבע, פתח את המעטפה למעלה, כן? אבל מישהו שהיה בעלים של המעטפה, אונר, לפניי, הוא החליט לעשות לה חסד וחתך את כל זה. הכיתוב בלטבית מסגיר את העובדה שהיא הייתה באמת קרועה למעלה. הוא החליט להשאיר אותה לבן היופי, עשה שירות טוב. כן. עכשיו, פה אנחנו יכולים לראות בעצם, זאת גלויה קודם כל, זאת גלויה שמה שנקרא באנגלית real photo. וזה המטוס, דגם G23 של יונקרס, והתמונה הזאת מנציחה כתבי תעופה שבאו לזכור את המטוס החדש של חברת יונקרס. עכשיו, היא נשלחה מריגה לפרנקפורט מיין, ולמרבה הפלא, החותמת על הבולים, דרך אגב היא מבוילת, נכון? 15 סנטים. עבור גלויה, עבור 20 רובל, כמו שקודם, עבור שירות דואר אוויר. היא מוכתמת עם חותמת של קניגסברג. מה קרה פה? אני לא מצליח לקרוא את כל הכתב הזה, כי זה בגרמנית בכתב גותי, אבל מה שמשתמע, שמי ששלח את זה, הוא מקורב לחוגי תעופה, כי פה מופיע למשל
כאן את ה-NEU, שזה North Europa Union, כן? זה איגוד חברות תעופה בצפון אירופה, והוא פשוט מסר את הגלויה הזאת לצוות אוויר. הוא מסר אותה כי כנראה היה לו חוסר זמן או משהו כזה, והוא החליט להשתמש בדרך הזאת. וכשזה הגיע לקנית, דברג הגולים קיבלו חותמות, ויש את החותמת המלבינית האדומה שמאשר שזה אכן נפרק משקי דואר בקניגסברג ונשלח הלאה לברלין ואחרי זה לפרנקפורט מיין. זאת אומרת, הם החתימו למרות שזה בולים של ישות אחרת? סליחה? קניגסברג החתימו למרות שזה בולים של... כן, כן, וזה היה באישור וזה חוקי, ויש לי עוד מעטפות בסגנון הזה שיש לי מעטפה אחת עוד עם אותה חתמת של קניגסברג, ופה למטה, מתחת לבול המשולש, אני לא מצליח לגמרי לפענח את זה, אבל כנראה שכתוב פלוג מסיק, זאת אומרת, תוך כדי on schedule, מה שנקרא. כמו פאקבוט לצורך העניין, המקביל של הדואר אוויר, המקביל של הפאקבוט נמסר באוויר, מה שנקרא? נכון מאוד, והנה תראו את המעטפה הבאה, פה זה הכל לגמרי ברור. זאת אומרת, זה מאשר, וזה עובדה ידועה, שבמהלך התקופה מסוימת, היה אישור לכל מיני, נקרא להם מקורבים, למסור את הדואר שלהם ישירות לקבינה, ישירות לצוות אוויר. ופה דוגמה נוספת זה הדויש רוסי של לופרקס גזרשפט, שזה הדירולופט הידוע לשמצה, שזה גם היה בבעלות משותפת של גרמנים והרוסים, ובסוף רוסים הפעילו את החברה הזאת. והנה שלחה לפראג, כאשר במקום חותמת כלשהי, פשוט לקחו חותמת משרד, שלא רואים טוב, אבל זה דויש רוסי של לופטפרקס גזרשפט, פלוג לייט אונגריגה, שזה אומר שזה חברה תעופה גרמנית רוסית, והסניף בריגה, למרות שבינינו המעטפה היא של קניגסברג. עכשיו, שוב פה מופיע חותמת מעבר של ברלין, כי זה עשה את כל הדרך לדרך קניגסברג ברלין, ורק מברלין זה נשלח לפראג. אבל מברלין לפראג לקח יום אחד, הנה פה זה החותמות האלה של ברלין. זה לא משהו חריג מברלין לפאג יום אחד. לא, זה בכלל לא חריג, והיו, יש לי מעטפות ש... היום לקח שבוע, אז לקח יום אחד. עכשיו, אז זה הסיפור של המעטפה הזאת. בזמנים האלו, המדינות האלו היו עצמאיות או שהן היו תחת שלטון סובייטי? בתקופה מ-1918 עד 1940, שלושת ארצות הבלטיות היו עצמאיות לגמרי והתפתחו באופן עצמאי עד שבא הדוב הרוסי ודרך עליהם. אבל הם חזרו. עכשיו, פה זה סיפור שקצת דומה למעטפה שנייה שהראיתי לכם איפה שהיו בולים של מיימן. גם פה יש ביול של שתי רשויות דואר נפרדות, כן? בהתחלה המעטפה הזאת, שזה דואר, אפרופו פילטלי, זה לא פילטלי בעליל בכלל. לא, זה לא פילטלי? כן, כי זה נשלח בדואר רגיל ממיינינגן לריגה ולטביה, וכי
כי הביול של 25 פניק זה תעריף של באירופה, של גרמניה באותם הימים. אבל מה שמעניין שהשולח שם משפחה שלו לוביס, פון לוביס, והמקבלת גברת איזה פון לוביס. זאת אומרת, זה התכתבות משפחתית, זה יצא ב-5 לאוגוסט 35, יצא ממיינינגן, בטורינגיה, והדואר הגרמני חשד במעטפה הזאת, כי מה זה, בעל ואישה מתכתבים, כנראה שבפנים יש כסף, וזה גם תקופה, אוגוסט זה תקופה של חופשות קיץ, יכול להיות שהוא שולח כסף, אז על כן פה רואים את, את הסטריפ הזה, את הסרט הזה, שזה נפתח על ידי מכס גרמני לבדיקת מה שנקרא דיוויזן יוברחום, זאת אומרת לבדיקת מזומנים. הם לא מצאו, או שכן מצאו, לא ידעו לי, זה היה ב-6 לאוגוסט. בעשירי לאוגוסט או בתשיעי לאוגוסט זה הגיע לריגה, אבל הופ, הגברת עזבה את ריגה. הגברת עזבה את ריגה למדינה שכנה, לאסטוניה. והיא הייתה בסדר, היא השאירה לאלה שהיו בכתובת הזאת בריגה, באילגצם, היא השאירה להם גם כתובת שלה החדשה וגם כסף לבייל את המכתב. ואז המכתב הזה קיבל ביול נכון, שזה 20 סנטים עבור המכתב, ועוד 15 סנטים שילם את השירות דואר אוויר. ומה שעוד התברר לי, שכנראה, לפני זה אני אגיד, החותמת הזאת, זו חותמת חדשה לגמרי. דרך אגב, רואים עליה שהיא לא הייתה כמעט בשימוש. היא יצאה לשימוש, הוכנה ב-30 ליוני 1935, ופה זה 10 לאוגוסט. עכשיו, זה ההמשך של המעטפות שהוכתמו לא על ידי חותמת דואר. ב-1935 התחילו להפעיל סניף דואר בשדה תעופה, והחותמת הזו ש... מופיע לריגה גייסה אוסטה, זה אומר שזה ריגה, זה כמו נדבק, נגיד ככה. זה שדה תעופה ראשי בריגה, והמרחק מהכתובת הזאת עד לשדה תעופה היה ממש זניח. אז הם פשוט לקחו את המעטפה, הלכו לשם ומסרו את המעטפה לדואר, אבל מה הם, בגלל שהם היא כנראה הייתה עוברת ממדינה למדינה, הם שילמו עבור דואר אוויר והדביקו את התווית דואר אוויר. עכשיו זה הגיע לטאלין, ופה יש מכתב שלם שכתב הדבר המתוסכל של האסטונים, בעשירי לשמיני, הנה פה, הוא כותב שהוא הלך למסור את המכתב, אבל הדלת הייתה סגורה. וככה ב-14 לאוגוסט המכתב אחר כבוד הלך בחזרה לגרמניה, רטור לאינמויה. זאת אומרת, חזרה לשולח. איך אתה יודע שהיא השאירה להם כסף או שסתם מנחש שהיא השאירה? אני מנחש, אבל אני מכיר את הנדיבות העצומה של הלטבים. לא, אי אפשר לדעת. חשבתי שיש שם איזשהו סימן או משהו שלפי זה אתה יודע. לא, זה לא. עכשיו, מה שאנחנו רואים פה, אני אקדים ואומר שמעטפות כאלה בכל העולם יש רק שניים. ומה מיוחד במעטפה הזאת, פה זה כן יש השפעה פילטלית בלי כל ספק, אבל לפי שם השולח, כן? לא שם, סליחה, לפי החברה שאליה זה נשלח, זה אולי מתאים לחמו של האוסף, כן? The Shell Company of Latvia,
כנראה שבן אדם הזה קשה לקבוע אם היו איזה שהם קשרי מסחר בין לטביה לבין United Africa Company, כן? אבל המעטפה הזאת יש מאחורי הסיפור ארוך, אני מטעמי החוסר זמן אני אקצר. בכל אופן, אם מבוילת בשלושה בולים מסדרה של לטביה אפריקה, שזה נחשבת לסדרה הכי נדירה בבולאות לטביה עד 1940, ומה שקרה, לטבים החליטו להוציא טיסה ארוכת טווח. הם כנראה התקנו בטיסות שהיו אז מבוצעות על ידי, נגיד, ג'ורג' לינברג או אמילה ארפארט, והם גם רצו שלהם יהיה ג'ורג' לינברג משלהם, צ'ארלס לינברג משלהם, והממשלה הלטבית החליטה שהם מוציאים טיסה מיוחדת מלטביה לגמביה. מדוע דווקא גמביה? במאה ה-17 לטבים הצליחו לקנות בדלתא, בשפך נהר גמביה, הצליחו לרכוש קרקעות. הם רכשו את הקרקעות ו... החליטו למסד שם איזושהי קולוניה, אבל המרחק בין לטביה לגמביה היה ארוך מאוד, היה קשה מאוד, כמו שאומרים היום בשפה צבאית, לתספק את האזור הזה, ובסופו של דבר אחרי מספר שנים הם ביטלו, אבל לזכר כל המאורה הזאת הם החליטו להוציא טיסה מיוחדת. בשביל זה הם הכינו סדרה של חמישה בולים שהייתה אמורה לממן את זה. ומתוך החמישה בולים האלה, שלושה בולים נמצאים פה. קשה לי מאוד לקבוע אם זה תעריף נכון או לא. קרוב לוודאי שכן, אבל לא מצאתי בכתובים את האישור. ופה הם כותבים את השם של אחד משני הטייסים, פולינש, ניקולס פולינש, שהוא היה הטייס הראשי. הטיסה הזאת יצאה לדרך ב-28 למאי 1933. הייתה צריכה להגיע לגמביה עם הרבה תחנות ביניים, אבל אחרי נחיתה מוצלחת בקאונס ובדנציג, המטוס התרסק. עכשיו, המטוס התרסק ו... אבל למזלם של הטייסים הם יצאו כמעט ללא פגע. המטוס היה במצב שאי אפשר היה להמשיך איתו כמובן, אבל גם שקי דואר לא נפגעו. ובא דואר גרמני אסף את זה, הביא לברלין ומשם פיזר לכל מיני מדינות וארצות. ובצורה כזאת יש לנו פה את כל המסלול שזה עבר. יש פה מרסיי אביון, יש פה דקר סנגל, וחותמת היד באטהרסט גמביה. עכשיו פה יש לנו מעטפה מסחרית. שוב, אני קטונתי מלקבוע אם זה משהו פילטלי ב-100% או ב-50% או בכלל לא פילטלי. אני כבר ישר מהתחלה, אני אגיד לכם שהמעטפה הזאת טסה בטיסת צפלין. טיסה מספר 11 ב-1936, השולח זה חברת וולגן, שזה היה יצרן הגפרורים בליגה, היה מפעל שייצר גפרורים, והמעטפה הזאת התחילה כנראה חוזים או מסמכים או הרבה ניירות. בכל אופן רואים לפי הכפלים שבצדי המעטפה, פה לא רואים כל כך טוב, אבל שזה התוכן ניפח אותה כמו שצריך. מה מיוחד בנוסף לזה
זה מעטפה שטסה בצפלין, מה שמיוחד פה, דרך אגב, אני יודע שזה בצפלין, בגלל שפה בחותמת אישור של של צפלינים יש עוד קטנה B, ו-B זה סמל זיהוי של פרידריכסהאפן. פרידריכסהאפן זה היה נמל אוויר לספינות אוויר צפלינים. עכשיו, מה שפה מאוד חשוב במעטפה הזאת זה הגיול. סך הכל היא מבוילת בסכום אסטרונומי באותם הימים של 37 לט ו-19 סנטים. כל לט זה 100 סנטים. עכשיו, שני הגולים האלה, אם אני אתן משל, כן? זה כמו מעטפה של 1948 עם שני גולים של לירה. זה בדיוק המצב, כי הגולים האלה כמעט ולא נמצאים על המעטפות, במקרה הטוב אפשר למצוא אותם על הפרסל קארט, כן? משהו כזה, אבל גם הבולים האלה, הירוקים, הם מאוד נדירים על המעטפות, אבל 20 לט בצורה כזאת, זה לי בכל אופן באוסף אין בולים כאלה על המעטפות, ולא מכיר את מי שיש לו. עכשיו, מה שאני שכחתי להגיד בתחילת דבריי, איסוף של דברי דואר אוויר נעשה דרך סניפי דואר ראשיים בירבינגה, שזה מפוזר בין כמה בתי דואר. ובגלל הסיבה הזאת היה עיכוב של לפחות יום אחד עד שאספו את זה מתיבות דואר ועד שהביאו לזה תעופה, ובגלל זה, זו הייתה אחת הסיבות שהשתמשו בפורוורדינג, במסירה ישירה לצוות אוויר. עכשיו פה זה מעטפה שאני בחרתי אותה לא רק בגלל הביור היפה שלה, אלא בגלל הנקודה היהודית, שזה למעשה זה קושר אותנו לתאריך, התאריך פה 24 בפברואר 1940. זאת אומרת, זה כבר high times, הזמנים של הגירה נמרצת דרך לטביה ושל יהדות לטביה עצמה. כולם החליטו שצריכים לברוח מפאת המלחמה שמתקרבת, והמעטפה הזאת ממוענת להייס. זה Hebrew Immigrants Aid Society, שזה כתוב פה בספרדית כמובן, כי הארץ היה בצ'ילה, ומי ששולח את זה, זה גם כן הייס בריגה. כנראה שהמעטפה הכילה איזה שהם מכתבים, סליחה, מסמכים, כי הביוש שלה מתאים ל-15 גרם, לא משהו כבד. עכשיו, פה למטה, טוב, לא רואים את זה כמעט בכלל, פה יש משהו שמרמז על המסלול, זה חותמת של שורה אחת, פרליניה מרצה אמריק דיוזול. זאת אומרת, זה הלך בדואר אוויר ממרצה לדרום אמריקה. פה משהו עוד חשוב, הדואר שיצא מריגה אחרי 1 בספטמבר 1939, על פי רוב תחנת מעבר הייתה סטוקהולם, כי השמיים באזור פולין נסגרו, ויש פה חותמת הגעה של סנטיאגו דה צ'ילה, 7 במרץ. ופה אנחנו מגיעים לפריט האחרון שאני רוצה להציג לכם, שפה המשקל של הנקודה היהודית גובר על כל דבר אחר. מה שפה קורה,
זה סיפור מאוד ארוך שעל המעטפה הזאת אפשר לדבר אפילו שעה. אני אשתדל בתמציתיות להציג את העניינים. קודם כל, המעטפה הזאת נשלחה בדור אוויר מריגה ב-23 ינואר 1937 להונג קונג. כלומר, לכאורה הארץ היעד היא מספיק אקזוטית כדי לעשות את המעטפה, נקרא לזה ככה, שווה משהו. אבל הסיפור פה הוא שונה לגמרי. המעטפה הזאת, קודם כל, כמו שקרה לא במעט מקרים, את החלק הראשון של הדרך היא עשתה ברכבת. מדוע ברכבת? כי היא הגיעה לשדה תעופה בשעה שכבר המטוס האחרון עזב לברלין, אבל תמיד הייתה עוד אופציה רכבת לילה, וזה הבנקוסט הזה מרינבורג התכונן, זה המסלול הרגיל שעשו מעטפות כאלה שיוכרו את הטיסה. אז הדבר העיקרי היה להעביר כמה שיותר מהר, להבדיל מהיום. עכשיו, אם היא מוענת למסיה הרברט סוקוס, אבייטור, ונשלחה לסניף דואר ראשי פוסט רסטן בהונג קונג, כנראה כשהיא הגיעה להונג קונג, הבן אדם כבר מצא לעצמו מקום מגורים, ואז יפנו אותה לשל האוס, APC, APC, אני לא יודע, או שזה Asian Petroleum Company או American Petroleum Company, אני לא יכול להיות בטוח. מדוע אני מתעכב כל כך הרבה פה על הפרטים? למעשה, כמו שקורה לא פעם, במיוחד בשנים האחרונות, הערך של דבר דואר מסוים, דבר דואר היסטורי, נקבע לא רק על ידי מה שמודבק עליו או המסור שהוא עשה, אלא לפעמים בעיקר למי זה נשלח או ממי זה נשלח. ופה זה נשלח לרוצח המונים, פושע מלחמה, הרברט סוקוס, שהוא היה טייס מאוד מכונן ובעיקר בונה מטוסים מכונן, והוא היה זה שהיה אמור להיות צ'רלס לינדברג הלטבי. ובלטביה, באותם ימים, בשנות ה-30 המאוחרות, אם היו שואלים את איזה ילד בן שנתיים, מי זה הרברט סוקוס, הוא ישר ידע תשובה. כי זה היה הגיבור הלאומי שלהם. ומה שקרה עם הגיבור הלאומי שלהם, שהוא תמיד היה אישיות קצת מפוקפקת, הוא יצא לטיסה מאוד ארוכה מריגה לטוקיו עם הרבה מאוד תחנות ביניים, כאשר בהגיעו להונג קונג המטוס שלו התקלקל, ואז הוא הזמין חלקי חילוף בריגה, והיה לו איזה חודשיים שלושה לחכות עד שזה יגיע. והוא לא בזבז את הזמן לריק, הוא יצא לטיולים בסביבה, הוא ביקר בסין הקונטיננטלית ובלאוס ועוד אולי מדינה אחת או שתיים. אחרי זה הוא חזר להונג קונג, תיקן את המטוס והמשיך בטיסה שלו, אני לא זוכר בדיוק את התאריך, נדמה לי באפריל 37 חזר בחזרה ללטביה כבר ללא תקלות, והוא התקבל שם ברוב כבוד, רוב עם ואפילו שרים בממשלה באו לפגוש אותם. בחזרה לנושא שלנו, ב-1941 בסוף יוני הוא הצטרף יחידה של לטבים לאומנים שהתחילו לעשות שפטים ביהודים, ובהמשך הוא היה אחראי לרציחה
של כ-13,000 יהודים מגטו רילה. ב-1944 הוא עזב עם הגרמנים את ריגה, ובסוף הוא התגלגל לברזיל, כי הוא ידע שעם הרקורד שלו הוא לא יישאר בחיים. הוא התגלגל לברזיל ושם התגורר בסביבה מאוד מוגנת עם שמירה 24 שעות ביממה. וב-1964 מדינות אירופה החליטו שהם רוצים להוציא חנינה גורפת לכל הפושעים הגרמנים. עברו עוד מעט 20 שנה מתום המלחמה, אנחנו את מי שתפסנו תפסנו, את מי שלא תפסנו כבר לא נתפוס. ובישראל היו מאוד מוטרדים מהדבר הזה, ומוסד החליט להוציא לפועל מעשה, פעולת ראווה, להראות שישראל לא תשלים עם המצב הזה. ולצור הזה נבחר סוכוס, כי בברזיל כבר היו די הרבה הפגנות של יהודים, הם ידעו שהוא גר בסן פאולו, ומוסד תכנן את זה בצורה מאוד יפה. כל הדברים עד לפרטי פרטים, היה שם מישהו שהציג את עצמו כביזנסמן אוסטרי, אנטון קינצלה. בקיצור, סוף דבר הצליחו להוציא אותו לאורוגוואי ובמונטווידאו, בדירה מבודדת, פשוט הרגו אותו ושלחו כעבור מספר ימים, כשכל הצוות כבר עזב את אורוגוואי, שלחו מכתב לעיתונות באורוגוואי שכך וכך בכתובת כזאת אתם יכולים למצוא אותו. עצרו אותו בתוך ארגז. סליחה? עצרו אותו בתוך ארגז. כן, כן, בסדר, אני לא מתעכב על הפרטים, או גם הובילו אותו בתא מטען של חיפושית. בקיצור, חזרה לצד הפילטלי, המכתב נשלח ב-23 לינואר, הוא מבויל נכון ל-15 גרם, הכל פה בסדר, ויש פה חותמת הגעה של הונג קונג ב-9 לפברואר. אז זה, טוב, זה בדיוק התקציב הזמן שלי, אז עכשיו אם יש לכם איזה שהם שאלות, בשמחה אני אענה לכם. אין שאלות, תודה רבה על הקשבה, תודה ליורם שנתן לי את ההזדמנות. תודה רבה. תודה לך, ואני רוצה להודות לכל המרצים של היום, לכל המשתתפים של היום. תודה לכולם, בריאות והצלחה, ונפגש בשנה הבאה. תודה רבה.